חברים. אנחנו מה כועס, יואו. טובי. תראו את הסמל שלנו. גוד. לא, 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 עוד. בוא נחכה. תביא את זה. שירה. אוקיי. ככה מחכים. טוב, אז כזה... סתמי. אני חושבת שאנחנו נתחיל, יש לנו כמה נושאים שנדבר עליהם היום. נדסקס, כמו... ואני חושבת... מה? כמו זה שאנחנו אחלה חמודות, אחלה חמודות. אנחנו אחלה חמודות. כפיים! שיגעון! זה קמפרי, מה שקורה? אחרי זה קמפרי. מה זה שונה? קיצור, סוואג. טוב, יולו. אז... יש לנו מעריצה. אני... טוב, הנושא הראשון שלנו, נתחיל? אוקיי. טוב, נתחיל מהנושא שלנו, אקסיות ואקסים. נכון. מה זה? אוקיי. יולו, יולו, סוואג. יולו. סוואג. אוקיי. קיצור, אז מה רצינו להגיד על אקסים ואקסיות? אנחנו לא רוצים לדבר איתכם. לא מדברים אקסים ואקסיות. לא מדברים עם אקסים ואקסיות, זה כל כך כאילו מרגיז שאתה בא ואתה נכנס לפייסבוק ואתה כזה בא וזה ובא לך לדבר עם חברים ופתאום אתה רואה היי, מה קורה, מאמי? לא! לא! פשוט לא! כאילו מה אתם לא קולטים? אני לא רוצה לדבר איתך! היא לא רוצה, מה אתם... לא. בדיוק. כנראה לגבי האקסיות, אני בטוחה שאף אחד לא רוצה לדבר עם האקסיה שלו. בטח אם הוא איתה רק בשביל לזיין אותה. אלא אם כן, את יודעת... לא. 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 טוב, מספר 2. שפעת השיער האדום. כי רצינו לדבר על משהו מאוד מעניין שקרה בזמן האחרון. המון אנשים אוהבים לצבוע על האדום בזמן האחרון. אתם צריכים להבין שזה לא כזה יפה כמו שאתם חושבים. היי? חוץ מהעדן. כאילו, תראו, לראות אישה ברחוב שיש לה ככה על הראש זה לא כזה מחמיא בתכלס. היי בובה. לא, אל תתחילי איתי, זה לא הולך ככה. אוקיי, קיצור, וואי, כל הפעם שבא. זהו. אז הגענו למסקנה שאומנם אדום זה מאוד יפה, אבל תלוי למי. זהו. ולא כל אחד שתצבע עכשיו אדום תהיה כוסית. רק אני. כמו לדוגמה, שם בדוי נון. נו. היי. נון זה לא יפה. היי, אנחנו לא אוהבים אותך. לכי תמותי, בא לי לזרוק לך וודקה זה על שר הראש. גולש יש לי. אוקיי. אז שקי תודה על השיער דרך אגב. היי, לא שרים! מדברים על שיער אדום! Just dance. טוב. טוב. ביקורות. רגע, לא, אבל לא עשינו אדום על שיער סיימנו? אדום. לא. אוקיי? אז גם אם את צובעת לחצי אדום, זה לא עושה אותך חצי כוסית. גם קצוות זה לא עושה אותך חצי כוסית. לרבע כוסית כזה. וגם לא שמינית כוסית, כי זה לא הופך אותך להיות כוסית, כי אם את כוסית, אז את כוסית. ואם יש לך שיער אדום, אז יש לך שיער אדום! וזהו! אוקיי. אוקיי, נפסיק עם הסמלים. רגע. לא. אוקיי, נמשיך. קיצר, עכשיו נדבר על... כן, סיימנו את האדום. רגע, שיער. טוב, הנושא השלישי שלנו להיום. אנחנו מדברים על הביקורות. כאילו שרמוטות. רוני, תלחשי למצלמה. שרמוטות. אוקיי, קיצר הבנתם מה הנושא. אז תקשיבו, אני יודעת שאף אחד ואף אחד לא אוהב אתכם
אבל זה לא אומר שאהבו אתכם יותר, תעלו תמונה שלכם ויבואו לביקורות. לדוגמה, הילדה הזאת, הבאת תמונה שלה והיא תמניה כזאת, עם משהו של החבר שלה. שהיא כתבה על עצמה? כן. כן, כן, זה לא מגניב. לא. למה נופל לי כל הזמן? כי את הומו. שאני הומו. יש הבדל. קיצר. זה מה לי ריכוז. גם לי יש אחד. אז גם לבקש לייקים בביקורות, זה לא ישיג לכם חברים. זה רק יוריד מכם את הערך. ואם כבר אנחנו בקטע של פייסבוק וכאלה, אז הפרחות שכותבות שבת שלום אהובים שלי וכאלה, לא, פשוט לא. מי אוהב אותך בכלל? כאילו, מה? שירה, לכי מפה. אל תרביצי לי. אז כן, אז כולכם ו... זונות! לא כוסיות. למה היה לי דחף להגיד את זה? אוקיי. קיצר, אפשר לדבר על הנושא הבא, תצא קודם על יאללה, כן. אוקיי, אז יש לנו משפט אחד להגיד לכם, לגבי אתמול. זה שאתמול היה יום הולדת להיטלר, אוקיי, זה שאתמול היה יום הולדת להיטלר, והיה יום מריחואנה בינלאומי. די! אז רק רציתי להגיד שזה שאתם אומרים לאנשים יום המריחואנה / יום ה-420 שמח לכם. מה זה 420 בכלל? מה הקטע? שירה? זה לא מריחואנה, מריחואנה. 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 טוב. 420. 420. מה זה בכלל הקטע עם 420? הכל כך מיוחד במספר הזה. למה זה לא 431? למה זה היה יום הולדת שלי? נראה לי שיש קשר. אתמול היה יום הולדת קבעת להם תור? ביום ה-420. קבעת להם תור? כן. לפסיכיאטר? כן. אוקיי, בסדר. אני מסתיר לכם? כרגע אתם רואים את אבא שלי משחית לי את הסרטון. אני קבעתי לכם תור לפסיכיאטר, אתה מוכן לצאת? אתה יודע שאני נמצאת בחדר רגע, שלי בלי אבל בוא אנשים? לפה שנייה. למה? בוא לפה. שיראו אתה גם אותה. משתתף? כן. את האורח המיוחד שלה. שירה, עכשיו יהיו לך מלא לייקים. כן. אבא בוא אלינו. תתנמך אבל. תתנמך? כן, לא רואים אותך, רואים באיזה שפה זה היה שירה? שלי. נו, איזה באת? רואים את אבא שלך מתלבש מאחוריכן. עוד קצת. זה גאוני. שיש לכם מזכרת מאבא שלי. ביי מאבא. ביי. אוקיי. עכשיו אנחנו מדברים על הנושא הבא שלנו. צומי. צומי. צומי ביי. צומי ביי. צומי ביי. צומי ביי. אוקיי. צומי בי. שוב, נחזור על זה. זה שאין לכם חברים, יש דרכים אחרים. צומי זה לא דרך. נכון? כן, ואם אתם תשבו ותבכו סתם ככה, זה לא אומר שאנשים... אז אנשים פשוט ישימו לב לא, ולכם אנשים יתחילו פשוט לחבב את זה. יצחקו. אנשים יצחקו לכם. צומי! ויעשו לכם סרטונים. בדיוק, כמונו. בדיוק. רוני תעזבי את הטלפון. זכותי. לא. קיצר, אז נתחיל. ממי. Was hast du an deinen Geburtstag gemacht? אוי, נדבר גם על גרמנית. שימה, מה אתה עושה? אני לא יודעת. קיצר. הסרטון שלכן ארוך מדי, לעשות חברות. מה? נצא לעשות יצירה. קיצר. אז אז אנשים, אם תבכו וזה... כן, וגם האנשים האלה, שנגיד אנחנו עומדים בחבורה וכאלה, ואז פתאום הם מתחממים והכל, אז לא, אוקיי? לא. כי זה לא עבוד לכם, כאילו... סתם הסתכלו עליכם מוזר, ואז תרגישו עוד יותר חרא ומנודים, ולא יודע. תלכו לחפשו חברים בפייסבוק או בביקורות.
סתם לא ביקור. שירה, ביי. אבל יש שום הכתר! אוקיי, עכשיו נדבר על גרמנית. מה דעתך? למה גרמנית? כן, אני רוצה להזכיר. עכשיו זה כבר רוני? מה היא עושה? את עשית את זה? מה היא עשתה? הסרטון הזה לא עולה לשום מקום. הסרטון הזה לא עולה. כן, שקר. לא, לא. לא רואים כלום. לא הצלחתי. לא רואים טוב. קיצר, אז אני מנצלת את המקום הזה להזכיר כמה שגרמנית זו שפה מזעזעת מכוערת ונאצית, כמו שירה. ולא מדברים גרמנית, כי גרמנית זו לא שפה יפה. Was hast du an deinen Geburtstag gemacht? נכון, מה? כמו זה זה אומר? נשמע? זה נשמע כמו רצף קללות. מה אתם עשית יודעים ביום זה אומר? הולדתך? בדיוק, מה עשית ביום הולדתך? למדי אותי. Was hast du an deinen Geburtstag gemacht? Was du מסי? Was gemacht? לא נהפוך את זה שהוא גרמנית, בבקשה. Guten Morgen. Guten Morgen. Gute Nacht. Gute Nacht. עכשיו, כפי שאתם רואים הולה. את הכתרים שלנו, מאמים! שירה. אוקיי, קיצר, אז תקשיבו. כפי שאתם רואים את הכתרים שלנו, אנחנו מאוד מעריצים סווייג ויולו, אז תפסיקו. ואינפיניטי, רגע. פרמסיס. את לא תצליחי. רוני, לכי תגבירי את המוזיקה ונרקוד קצת סתם שירה מצחיק. האצבע הזאת יותר ארוכה לא, לא, מזאת נראה. 4, מ-2 עד 4 אסור. אבל אנחנו עברייניות. אנחנו עברייניות על... וואי, חייבת לצאת איזה עונה חדשה כבר. בא לראות. מיספיץ, האהבה שלי. באמת שכן. תמיד מיספיץ מזכיר לי ממפיס. מה זה? בחיים לא שמעתי אותם. נראה לי, מה זה הומואים? ממפיס? נכון, הם נשמעים הומואים ממש? ממפיס ממש לא הומואים. בחיים לא שמעתי אותם, נשמעים הומואים אבל. חיים שלך בזבל. מצטערת באמת שאני לא שומעת להקות של הומואים. הם לא הומואים. אבל זה לא להקות של הומואים. מאמי, יש הבדל בין זה לבין ג'סטין ביבר. ג'סטין ביבר זה לא להקה, ג'סטין ביבר זה זה להקות. הומו. זה הומו בלי להקה. זה הומו. וואי, אני מה זה צחקתי כשראיתי את ביל ותום. מי? את ביל ותום. מה איתם? תזכירי לי מה איתם? שראיתי אותם בגרמניה מחפשת את הסופרסטאר. אני מכינה לך גם שרשרת. כפי שאתם רואים, אני מאוד יצירתית היום. אני עושה שרשרות. רוצה גם? עדה, את נראית מה זה פרגית עם החולצה הזאת. מה נעשה? אני מרגישה כמו במסיבת פיג'מות שלו. אני סוגרת מותקים. למה? כי הסרטון שלכם כבר ארוך מדי. טוב. רגע! לילה טוב חברים. לא רואים אתכן. רואים רק את היד של שירה. עכשיו רואים אותך. ביי חברים. עכשיו לא רואים אותך. אוי, נופל.